משחקי המכבייה ממש הסתיימו לפני ימים אחדים. מתברר שיהדות העולם נוהגת להתכנס לתחרויות ספורט קבועות. שלום לך, ריקי קנטרביץ'. ערב טוב, עודד. מה שלומך? בסדר גמור. אתה חוזר ממש בימים אלו מבואנוס איירס בסוף המכבייה. אנחנו חזרנו יום שישי האחרון, 60 ספורטאים ומלווים מישראל, שהשתתפנו במכבייה בפן אמריקן גיימס בארגנטינה. אני חשבתי שהמכבייה מתרחשת רק כאן פעם בארבע שנים. עוד שנה וחצי, ב-2009, יולי, המשחקים יהיו בישראל. מה שאתם רואים עכשיו זה טקס הפתיחה שהיה בפני 20,000 איש בבואנוס איירס, 5,000 ספורטאים מרוב מדינות דרום אמריקה. מוכרח לציין שכשמשלחת ישראל נכנסה לאצטדיון, כל הקהל עמד על רגליו ומחא לנו כפיים. אני מוכרח לשאול אותך משהו, ריקי, לגבי היהדות הזאת של דרום אמריקה, שבחלקה היא נפלאה והיא חיה בתנאים מצוינים. אבל למשל, היהודים בוונצואלה, מצבם לא מי יודע מה טוב. אני חייב לציין שהמשלחת הוונצולנית הייתה מעל 300 בין ספורטאים למלווים. זאת אומרת, עם כל הקושי שמתוך הקהילה הגדולה שהייתה, נשארו קרוב ל-13,000 יהודים רק, מתוכם 9,000 הם בתוך מועדון ההבראיקה, שהוא שייך למובמנט שלנו, למכבי עולמי, אז הם באו, והם כל הזמן שידרו שהם ביחד, והם מאוד שמחו שאנחנו כל הזמן בקשר איתם, ומשתדלים לעזור להם, אם זה במסרים, אם זה בשליחת, זאת אומרת, שליחים שבאים לשם ועוזרים להם בכל הפעילות. מדוע הם לא עולים לארץ? הרי הם ציונים בסך הכל. הם מאוד ציונים, וזאת עובדה שהקהילה הזאת הייתה הרבה יותר גדולה, וחלק גדול ממנה כן עלה לארץ. אנחנו בתקופה האחרונה מקבלים בתוך מכבי, בתוך התנועה, אנחנו מקבלים הרבה עולים שבאים דווקא מוונצואלה. אנחנו משתדלים לעזור להם בכל מה שאפשר. זה מאוד קשה. תחשוב שכל התנועה שלנו מונעת מעל 400,000 איש בחול. אז הלוואי כולם יבואו לארץ, אבל עצם העובדה ש5,000 ספורטאים פלוס מלווים מגיעים לאירוע כזה בארגנטינה, וזה לא רק מדרום אמריקה, הגיעו משלחות מאוסטרליה, מדרום אפריקה. יש גם הצלחות ספורטיביות של ממש? יש, בוא נגיד, לא בשיאים שאנחנו רגילים, אבל אני מוכרח להגיד שמהמכביות תמיד רואים, אם זה ספורטאים בתחום הכדורגל, שחקני נבחרת ארצות הברית למכבייה האחרונה, מגיעים היום לישראל ומנסים לעלות לארץ ולהיות שותפים ומשחקים בנבחרת ארצות הברית. זאת אומרת, יש ספורטאים, יש את טל ברודי, הספורטאי המפורסם שכולנו יודעים, שממנו התחילו, יש המון ספורטאים שעלו בעקבות המכבייה. אבל אנחנו מצפים למכבייה ב-2009 הכי גדולה שהייתה, מכבייה החי, מעל 8,000 ספורטאים, פלוס 20,000 מלווים. אני מאוד מקווה שכל עם ישראל יהיה איתנו ביחד בשביל שנוכל ביחד לתת ולהיות המארחים של הכמות הגדולה הזאת של אורחים שאמורים להגיע לפה. ריקי קנטרביץ', הייתי נותן לך לדבר עוד המון זמן, כי אתם לא מדברים, אתם שרים כשאתם מדברים, עם המבטא הנפלא הזה. תודה רבה לך, עודד. להתראות. להתראות. אנחנו רוצים